אהלן, אני נתנאל אפק. אני מאמין שלכל אחד מאיתנו יש סיפור שאפשר גם להרוויח ממנו כסף. איזה אלוף. אהלן קרישים. שלום. אני נתנאל, יזם חברתי, מנכ"ל מייסד של איזרקס. לפני 7 שנים חזרתי משליחות בחו"ל, ובחרתי לגור במגדל העמק. פגשתי שם אוצרות אנושיים, סיפורים מטורפים, אוכל מדהים. גיליתי סיפור ישראלי מיוחד, אבל לא מוכר. באותו הזמן הייתי מנהל הדרכה מחוזי, וכל הזמן חיפשתי תוכן. ימי עיון, ימי גיבוש, הרצאות, סדנאות, פעילויות. מתישהו גיליתי שכל מה שאני מחפש נמצא לי ממש מתחת לאף. כמוני, יש המון מנהלים, רכזים, סוכני תיירות, שרק מחפשים את התוכן המיוחד הזה, אבל לא יודעים איפה למצוא אותו. בדיוק בשביל זה הקמתי את איזרקס. עוזרים למצוא את הגיבורים המקומיים, ללטש את הסיפור שלהם, ואז נותנים להם מעטפת, שיווק, מחירות, הזמנות, תפעול, גבייה, משוב, מה שצריך, כדי שהגיבורים הלא מוכרים יוכלו לקבל קבוצות מבקרים. אני עדיין לא הצלחתי להבין מה המוצר. המוצר זה לקחת אנשים שאולי יש להם יכולת להעביר סדנה או אירוח או להעביר איזה משהו, ללמד אותם איך לעשות את זה, להפוך את זה לעסק ולשווק את זה? אמרת את זה מצוין, את יכולה להיות פרזנטורית שלנו לגמרי. בגדול רואים את הכל ממש פה. אנחנו ממש מציעים, שואלים את הלקוחות בעצמם מה הם מחפשים. זה יכול להיות סיורים, מטבח מרוקאי, אתיופי, סדנאות העצמה, סאפ, הכל. אבל אנחנו לא סתם עוד סוכנות. אנחנו גם מכשירים, נותנים להם מנטורים וליווי כדי להפוך כל סיפור להרצאה, כישרון לסדנה, אוצר משפחתי או תרבותי, סיור, מפגש, אירוח ביתי, you name it. אנחנו בעצם מייצרים את התוכן בעצמנו. עוזרים לרשויות מקומיות לפתח אקוסיסטם של תיירות חברתית. המיזם פעיל כבר 3 שנים בשטח, ולא תאמינו איזה ביקוש קיים. אנחנו הכשרנו כבר מעל 120 איש, הבאנו כ-15,000 מבקרים לבוגרים שלנו. במודל העסקי שלנו אנחנו גם מפתחים וגם מוכרים אותם בשוק, מה שמאפשר לנו כל הזמן להתרחב. אנחנו פועלים בכל הארץ עם מגוון מאוד רחב של אוכלוסיות, מה שאפשר לנו גם כל שנה לצמוח ב-300%. האימפקט של המיזם מדהים. אנשים שלפני הקורס הרוויחו מינימום או ישבו בבית, פתאום אחרי הקורס עוזרים אומץ, פותחים עסק, מרוויחים משכורת 13 ו-14. זה משנה חיים. אנחנו מציעים לכם היום הזדמנות להצטרף להצלחה. להיכנס לסטארט-אפ הגדול הבא בתחום ה-Impact Travel, עם 15% מהחברה, תמורת 950,000 ש"ח, שילכו לפיתוח החברה והפעילות. האמת שהבאתי איתי מישהי, כדי שקצת תתאמו את המוצרים האלה של הקורסים. רוצים לפגוש אותה? בטח, טוב. מצוין, אז מירב פה. בואו נראה אם היא מוכנה. הוא יקנה אותם דרך הקיבה, זה ברור. נעים מאוד, אני מירב, אני ממגדל העמק. בת 47, אימא ל8 ילדים. אני שייכת למגזר החרדי, אז כך שהלקוחות שלי היו רק מהמגזר. בזכות נתנאל והקורס בעצם למדתי להכיר את עצמי ואת היכולות שלי, ולהוציא אותם לפועל ולהכיר עוד מגזרים אחרים. וממש הכפלתי את ההכנסות שלי, אפילו פי 3. מה הדבר המרכזי שלמדת בקורס? להכיר את עצמי ולקבל ביטחון ולעמוד מול לקוחות, משהו שלא הייתי עושה לפני כן. רוצים לטעום? ברור. בטח. מי יכול להגיד לא לאוכל מרוקאי? מה אנחנו אוכלים פה, מירב? מה זה הדבר הזה? יש כאן שבקיות ומקרודים ויו-יו וזה... עולה. תודה רבה. תודה רבה מירב. תודה רבה. תודה.